נעבור עכשיו לפיצוי גדול, נראה עכשיו את אריק, כשהוא בשידור חי, שידור חי, מתחת לפני הים. אריק, אתה איתנו? כן, אני איתכם, ויש כאן עוד מישהו שאיתכם. שלום. מי זו? אנחנו נתקלנו כאן ביצור מאוד יפה, ברקדנית ספרדיה. עכשיו, מה שאני מנסה לעשות זה... לראות למה הרקדנית הזאת לרוקדת, והנה היא התחילה לרקוד. ממש רקדנית ספרדיה, לא יאומן. זהו חילזון ימי, אני חושב שזה החילזון הכי גדול בעולם, אפשר לומר. גם בין היבשתיים. אנחנו רואים פה מאחורנית את מערכת הזימים של החילזון הזה. זאת חשופית, אין לה קונחייה. והתנועות המשונות האלה שלה כנראה קשורות בנשימה שלה. מה דעתך לב? הן בנשימה ולשחייה כמובן, אם היא עוברת מבלט לבלט, במקום לשחול היא שחה. פלמנקו. פלמנקו. והכנפיים שלה זה חלקי רגל. אני חיפשתי כאן את זוג הסרטנים הסימביוטים שחיים עליה, בדרך כלל, שהצבע שלהם ממש זהה לצבע של הרקדנית הספרדיה, אני לא הצלחתי למצוא אותם. כל הכבוד. אתה חושב שהיא איבדה אותם? איבדה אותם אולי. לא צריכה את אף אחד, היא כל כך יפה ומקסימה. ממש, בא לי לאמץ אותה. אתה יכול לקחת אותך הביתה אחרי השידור, אריק.